אוקיי. אז היום שלום אשר, גם אני תורם דם ושרה הביאה לי מתנות, עוד מסכה. אני יכולה, תראה, אני הכי בסייף. אוי לא, אני חושבת שזה קטן מדי. לא, זה קצת קטן מדי. אוי לא, אנחנו נרחיב לך את זה. כן, אבל יש לי שתי מסכות ואתם לא תשמעו אותי. לא שומעים בכלל, אבל זה נראה יפה. ועוד ארנק, ארנק ממש נחמד. ויש לי פה כרטיסי גירוד, 10 שקלים לסרטון הבא, אתם תראו עוד מעט. שרה, תבחרי אחד למזל שיהיה היום. אני רוצה את הוורוד ההוא למעלה, הוא מאוד יפה. כן, כרטיס יפה. בוא נגרד עם המטבע החדש. אם לא ראיתם, בוא נראה אם אשר מצליח לגרד עם יד אחת, כי אני עוד לא יכולה. אני עם הדבר הזה. כן, ובוא נראה אם נמצח ב-100. הבחירה שלך יכולה להיות 100? וואי, איזה כיף. בגלל שאני תורם דם זה יקרה. בגלל שאת תורם דם נמצח ב-20. בגלל שאני תורם דם. מה, נמצחת ב-100? לא נמצחתי ב-100. לא נמצחת ב-100? לא נמצחתי ב-100. אז במה נמצחת? בתרומת דם. אבל ממש מהר, אתם לא כמה זמן עבר בזמן שעשינו? כבר אנחנו ב-330. טוב, יאללה. תלמת את זה לך? אתה בהתחלה? מה תגיד להם? שנגרד עוד אחד? לא, שתתרמו דם. בגלל זה יש אותך, אוקיי. ביי, לייק וסאבסקרייב. מה תגיד להם?